ספר מסדת ישרים, בענייני הזזות, הוא מסביר מה מפסיד את הזזות של בן אדם, והפחד מיותר. יש דברים, למשל, גם כן, יכול להיות ככה, אני אתן לדוגמה בצדקה גם כן, אדם עושה חשבון, אני אפסיד כסף, אולי אני לא, יהיה אני, זה גם כן הפסד. אבל בעיקר מדבר פה על העניין הזה של פחד מסיבות טבעיות. למשל, חורף, לקום מהמיטה זה טבעי שאדם חם מיטה ולא נעים לקום. אבל יש גם תירוצים. אם אני אקום אולי, אני ישנתי מדי קצת, אז זה יזיק לבריאות. אני אלך בחורף קר לבית הכנסת, בשלג, אז אני אולי יזיק לבריאות. על זה הוא מדבר, שיש גם, עכשיו הוא מדבר על הסיבה הזאת. רוב ממפסידי הזזות הוא רוב הפחד וגודל המורא מן הזמן ותולדותיו. למה? כי פעם מרע מהקור, פעם מהחום, פעם מהפגעים, פעם מן החיים, פעם מן הרוח, ואני קורא כיצד בזה. עניין שאמר שלמה עליו השלום, אמר הצל, שחל בדרך, עליו בין הרחובות. בדרך כלל, בעיר אין חיות טרף, הן לא בורות. אם הן מאוד כבר חיות טרף בתוך העיר, הגמרא מאוד זה נקרא משולחת, אז עושים תעניות על זה. באופן נורמלי, אדם יודע שלא באים, זה חשש רחוק. זאת אומרת, הוא חושש, שלמה המלך משתמש בביטוי כזה, שאדם שחושש חששות רחוקים, הוא לא עושה הרבה דברים. אופה. אם הוא חושש חששות רחוקים, דברים שזה לא טבעי כל כך שזה יקרה, בכל זאת הוא פוחד שמה זה יקרה, זה נקרא כבר חששות רחוקים. הוא אומר שסיכונים, למשל, יש את השאלות האלה כל פעם, אם לבוא לארץ ישראל, הרבה פעמים הורים לא נותנים לבחורים לבוא לארץ, הם פוחדים מפיגועים. אתם מכירים את הבעיה הזאת, שהורים הרבה פעמים לא נותנים לבחורים לעבוד לארץ. כשיש טרור בארץ, אז הורים מפחדים, לא שולחים אותם. אז זה הוא בא להסביר, מתי מותר לאדם לחשוש, מתי זה נקרא חשש יתר. שאדם מפחד יותר מדי. על זה הוא בא לדבר, שאדם צריך לקחת את השיקול ההגיוני. איך צריכים לקחת את החשבון? למשל, יש כאלה שלא רוצים ללמוד ללכת להתנחלויות, ללמוד באזור ההתנחלויות, פוחדים משם. אם זה מוצדק או לא מוצדק, זה נראה את הדברים האלה. נגיד, אם היה איש רק במקום כזה של בשטחים הוא יכול ללמוד, להתקדם ולימוד. אז הוא מפחד. אז השאלה כעת ככה, האם מותר לו לפחד או אסור לו לפחד? מה הכללים? הוא רוצה לתת לנו כאן קצת כללים. מתי מותר לפחד ואז צריך לפחד? יש בגמרא כלל, כלל כזה כזה, שומר תאים השם. דבר שמקובל בציבור שזה לא סכנה, אז לא צריך להתחשב בזה. למשל, פעם היה מותר לשתות סיגריה. היה מותר, למה? אנשים חשבו שזה לא, גם הרפואה לא ידעה כל כך שזה מזיק. אחרי שנודע לנו שזה מזיק, ודאי אסור. הלכה למעשה אסור לעשן סיגריה היום, בגלל שידוע. סכנה, זה נקרא ככה, ביצים. שאלו את הרשו זרם, היה תקופה שאמרו שהכולסטרול של הביצה מאוד מזיק. היה תקופה כזאת, השאלה היה... ביצים? אקס, כן, כולסטרול. האם צריכים לחשוש לזה או לא? אז הכלל היה ככה, שנשאל את השאלה הזאת, אבל כל זמן שבן אדם לא מחשיב את זה כסכנה מותר, זה נקרא שומר תאים השם. אתה צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא שקדוש ברוך הוא דואג לך, הוא שומר עלינו. שומר תאים השם. כל מיני דברים שאם בן אדם לא מחשיב את זה לסכנה, לנסוע באווירון. יש כאלה שהיום הם כבר יודעים שזה יותר בטוח להם מהאוטובוס. אבל היה תקופה שאחד מהרבנים, מאדמו"רי החסידות, הוא לא נסע באווירון, היה נסע באונייה, רק באונייה. כי באונייה היה עכשיו פחות סכנה. זאת כל פעם, מה שהחברה מחשיבה לסכנה, וזה אנחנו צריכים להתחשב. תלוי, באמת, יש מקומות, למשל, לבקר בכל מיני מקומות שמסוכנים. שבא שלא בסלים, ישן. זה פעם היה, כבר שחשבו שזה לא מזיק. היום גם, יש הרבה דברים שיש... מה
חושב שאתם עוד לא יודעים שעשו, עוד לא הבינו את המשמעות. בגלל שהם חושבים שפעם היה מותר, בגלל שפעם ישנו, אז הם חושבים שזה עדיין מותר, זה לא נכון, להשתנה לגמרי על הפעם. זה כמו הכל בחי, בעולם, שאם אתה עושה יותר מדי זה מסוכן. אם יודעים, אם זה... התכוונה, אם זה world recognized, זה danger, אלא כתוב על הסיגריה שזה סכנה. היום כתוב על הסיגריה, every pocket, כתוב black danger. יין גם זה מסוכן. לא, לא הרבה. לא, כמו סיגריה. לא, לא נכון. יין, קצת יין זה בריא. קצת סיגריה, כי יש ניקוטין, אתה מרגיש טוב. אתה מרגיש טוב, אבל זה לא בריא אפילו, אפילו סיגריה אחת לא בריא. יין זה בריא, זה לא ככה. קצת יין זה בריא, אמורים לי להפך. אלה שחיו הרבה שנים, היו שותים כל יום חצי, כוס קטן, יין. אני יודע, הרמב״ם אומר זה. לכן אני אומר, בוא נראה קט מה אנחנו צריכים ללמוד מכאן. זאת אומרת, אני מנסה להבין היום, איפה הסכנה מפריעה לנו? אז זה יכול להיות ככה, ללכת מוקדם בבוקר, להתפלל בסיקים, קר, אז אומר אני לא יכול, קר לי, אני פוחד להצטלם. או מה שאנחנו אמרנו, צריך ללמוד בארץ, להצליח ללמוד בארץ, ואומר לא, יש כאן טרור. אני פוחד ללכת לארץ ישראל, כי יש מחבלים לפעמים, ערבים עושים טרור עוד פעם. אז הוא פטור? אם הוא חושב ככה. לא, זו השאלה כאן, זה מה שבא לענות על השאלה. איפה ה-decision מסביר? איפה ההחלטה צריכה להיות? זה מה דבר. נותן לנו כיוון, direction, or to decide, איך להחליט דברים. אחרי אני אומר לך דוגמאות כאלה יש. או אם ללכת למקווה קר, מי שצריך ללכת למקווה, זה מידת חסידות אמנם ללכת למקווה, אבל קר, הוא מפחד ממים קרים. לא רוצה ללכת למקווה בגלל שיש מקווה קר, ממים קרים. כן, אז. כל מיני דברים כאלה שיש מצווה לעשות אותה, והוא פוחד לעשות אותה. זה מצווה? לטבול? מצווה לטבול, כן. לפני שבת, אבל זה לא חיוב גמור, זה רק מצווה. חסידות זה לא מצווה. מה? חסידות זה לא מצווה. לכבוד שבת זה יותר מחסידות, זה מצווה. היה אדם אומר שמי שלא טובל ביום שישי לא ירגיש את הנשמה יותר. אז הדוגמאות, אני מחפש דוגמאות שאיפשהו הפחד מפריע לבן אדם לעשות. אז זהו בא לתת לנו כיוון. איך אנחנו נדע מה לעשות? בואו נראה את זה שאומר. פעם נראה מהקור, מהחום, פעם מהפגעים, פעם מהחולאים, פעם מן הרוח, אני קורא את זה בזה. בעניין שאמר שלמה עליו השלום, אמר הצל, שחל בדרך, ערי בין הרחובות. כבר גינו חז"ל למידה הזאת ויחסו אל החטאים. מי שפחד יותר מדי, בחטא. אדם צריך להיות עם ביטחון בקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא עוזר. לא צריך יותר מדי לפחד. פחדו בציון חטאים וחזר על דרך הנביאים. עד שאמר אחד מן הגדולים אל תלמידו, בראותו אתה מתפחד, חטא, זה סימן שאתה חוטא. כי האדם שחוטא, אני... היה לנו פעם דוגמה, אני פחדתי ללכת בלילה במקום שאין אנשים, קילומטרים. וגם היה אחד שבכלל לא פחד, הלך בלילה, הרבה קילומטרים בחושך. אתה לא איפה, אתה נמצא, כן, אבל זה לא קל. ללכת בלילה? לא איפה. לא, out of the city. הגמרא גם אומרת לא לעשות, לא ללכת בלילה. אסור לתלמידי חכמים. כן, אבל... להיות לבד, אבל... אבל לא מצווה. לא מצווה מותר, רב אמר שלהם שמה שהלילה על ראשי, שיבואו ללמוד. לשם המצווה. כן, לשם המצווה הייתי עולם. אז לכן, כל מיני דברים כאלה, צריך לדעת. אלא על זה נאמר, בטח בשם ועשה טוב שכונה עזרה אמונה. אם אתה בוטח בקדוש ברוך הוא, אתה יכול לעשות הרבה יותר דברים. אני
מנסה להיזכר לדברים שהביטחון חשוב. אמרת לך, נגיד לטעות בים קרים או ללכת בלילה מוח, ללמוד במקום שלא כל כך בטוח. אז אם זה לאישי מצווה, אסור לי לפחד? לא, זה תלוי. אני לא אומרת, יש כללים בהלכה. איך דשכיחא איזיקא אסור? אם ידוע שיש סכנה, כמו שאמרתי, איך שהשתנה הסיגריה, זה חשוב לדעת. בהתחלה היה מותר לעשן, כי לא ידעו את הסכנה. אז אני סומך על הקדוש ברוך הוא. מותר? היה מותר. היה. כיוון שאנחנו לא ידענו שזה מסוכן. אחרי שידענו שזה מסוכן, וממש מסוכן אסור. אז איך אפשר שיש אנשים שהם... הם לא מבינים את ההלכה. לא, הם בין 90, 100, והם... הם חיים, והם משמיעים עד ילדות. אבל יש אנשים בני 30 שכבר בקבע בגלל הסיגריה. אז זה לא 100%. מספיק שזה majority, שזה מזיק. זה נכון, לא רק יש אנשים... בעולם יש יותר אנשים שמתו, או מתו, מתים מקולסטרול. לא, זה יותר גרוע. זה לא נכון. כן? לא נכון. מסיגריות מתים יותר. עכשיו, אני יודע, בארצות הברית, קולסטרול זה יותר גרוע מה... יכול להיות שבאמריקה, אבל בארץ לא כך. בארץ זה לא כמו שדבר. והסיגריות היום בארץ. אז זה מה שאומר, ויותר בשם עשה טוב שכון ארץ ואמונה. שלוש הדבר צריך אדם להשיג את עצמו ארעי בעולם וקבוע בעבודה. החיים פה זה תחנת מעבר, צריך לחתוך כמה שאפשר יותר. בחיים שלנו פה בעולם הזה צריך לחתוך כמה שיותר את המצוות. או פה בארץ ישראל, אנשים בתנועת רכב, ברחוב. הם עשו יותר. בכל זאת. יותר מהמלחמה. נכון, טוב. אני אסביר גם למה, כי מלחמה זה פעם בכמה שנים. רכב זה נוסע כל יום. זה לא נכון לפי סטטיסטיקה. אם תיסע שבוע של מלחמה מול שבוע של תאונות דרכים, זה לא, בכלל לא מגביל בכלל. פה מדברים על שבוע של מלחמה, ופה מדברים על שנה שלמה. אתה מבין את ההבדל? זה לא סטטיסטיקה נכונה מה שאתה מדבר. אני יודע שבמלחמה אנחנו... בסדר, זה מלחמה, זה רגיל שמישהו מת, אבל ברחוב צריך רק להתנהגות. ייזהר. נכון, נכון, זה נכון. ואתה ייזהר? זה לא דבר צריך אדם שישים את עצמו הרי בעולם וקבוע בעבודה. יתרצה ויסתפק. השאלה זה, אני צריך להפסיק? לא. בגלל זה? לא, בגלל שאנחנו יודעים שזה מקובל בחברה שנסיעה באוטובוס. היא מסוכנת לגבי זה שצריך להגיד תפילת הדרך, אבל לא יותר. אנשים נוסעים כל היום וכל הלילה. לא מחשיבים את זה לסכנה. אנשים נוסעים לטיולים בעינה, גם כן, הם לא פוחדים. כיוון שאמרתי לך, מה שמקובל בחברה שזה סכנה, זה אסור. על הסיגריה כתוב שזה סכנה. על הנסיעה לא כתוב שלא לנסוע. לאדם לא מחשיבים את זה לסכנה, זה מה שהגמרא אומרת, אוי ודשו ברבים שומר פעם השם, דבר השם לאדם, ככה כלל בהלכה, כי אלוקים הרי שומר עלינו. מתי הקדוש ברוך הוא מעניש את האדם שהוא לא שומר עליו? אם הוא לא שומר על עצמו במקום שזה נקרא סכנה, במקום שזה לא נקרא סכנה, אלוקים שומר על הבן אדם. אדם נוסע באוטובוס, אדם נוסע במכונית פרטית, זה לא מקובל שזה סכנה. לגבי תפילת הדרך כן צריך להתפלל את תפילת הדרך, כי יש סיכונים, אבל לא לנסוע, לא חייבים לא לנסוע. להגיד שכמה שפחות לנסוע, אל תיסע לטייל, לא, אף אחד לא אומר את זה, שאסור לך לנסוע לטייל, אף פעם שיש תפילת דרכים. כי זה לא נחשב כסכנה. בני אדם, בפסיכולוגיה של בני אדם זה לא נקרא סכנה, הולכים לפי פסיכולוגיה של בני אדם. הגמרא אומרת בשבת קוב חפתת, שאם בני אדם, לא,
לא אכפת להם מהסכנה שבדבר, כי הם חושבים שזה לא סכנה. אז הקדוש ברוך הוא שומר על בן אדם. אז הוא שומר ככה, יתרצה להסתפק בכל ענייני עולם מה שהזדמן לו. זאת אומרת, אם אדם לא יהיה ספוילד. שני דברים אומר, פחד וספוילד. זה מפריע לבן אדם. למה? בן אדם רוצה לאכול בנחת, אז חבל על הזמן, יכול ללמוד. יכול לאכול נורמלי וללכת ללמוד, אבל הוא יושב ואוכל עוד קצת ועוד שם מלח, שם סוכר, שם זה, ומבזבז את הזמן, זה לא. ייקח מן הבא בידו ויהיה רחוק מן המנוחה וקרוב למלאכה ועמל. ויהיה נכון ליבו בטוח השם ולא יירא מתורדות הזמן ובגעיו. שמא תאמר, אם רצינו שחייבו חכמים בכל מקום שישמור אדם את עצמו שמירה מעולה ולא ישים עם עצמו בסכנה, אפילו צדיק ובעל מעשים. אפילו אדם שהוא צדיק אסור לו להיכנס במקום סכנה. אפילו שמואל, הנביא, אמר לקדוש ברוך הוא, ושמע שאול והרגני, הוא לא רוצה ללכת בלי שיהיה לו הסבר מהקדוש ברוך הוא איך ללכת. הוא אמר, פחד משאול שיהרוג אותו, כשהוא הלך לעשות את דוד המלך. הוא פחד שאול יהרוג אותו. הקדוש ברוך הוא נתן לו עצה איך להסתיר את זה, אבל משם אנחנו רואים שאפילו נביא, שהקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת, הוא שואל את הקדוש ברוך הוא איך אני אלך אם יש סכנה גדולה. מכאן אתה צריך ללמוד שבסכנה אמיתית אסור. זו השאלה הייתה בגוש קטיף כשגרו אנשים. היה שם את הערבים היו זורקים פצצות כל הזמן. אנשים נהרגו, אנשים חיו שם. מה היה שם המצווה? לגור או לא לגור? זו שאלה גדולה, למשל, שם היה שאלה של מצווה. מצווה יישוב הארץ, לחזק את יישוב הארץ, ומצד שני סכנת חיים. שם זו הייתה שאלה שצריך של רב, או לבקר את הקרובים שלך בגוש קטיף, נגיד, כשיהיה גוש קטיף. אני פעם נסעתי שם, רק משהו כבר היה סכנה, נסעתי שם הרבה פעמים, זה כבר לפני שהיה סכנה, אבל כשהיה סכנה, כבר התחילה סכנה, אז כן, אז נסעתי בשביל השדות, אני נותן להם גב של הכשר, מההכשר של חסלה. אז שם כבר התחלתי להסתפק, מתי מותר לי לנסוע, מתי אסור לי לנסוע. עשינו שמירה, זאת אומרת, נסענו עם צבא ביחד. כבר נסעתי, אבל עם צבא הייתי ביחד. אז למה? זה לא החשבנו כסכנה. כשצבא היה נוסע איתך, אז הערבים בדרך כלל לא ירו. זה דוגמה רק, אני לא רוצה להיכנס כאן בפרטים טכניים של הדברים, אני רוצה להראות לך שאם אתה שוקל מה נקרא סכנה, מה לא נקרא סכנה, אז אתה צריך להחליט מה בני אדם חושבים. מקרא כתוב, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אף על פי שנשמרתם מאוד לנפשותיכם, כתוב בעניין רוחני, ניזהר מעבודה זרה. ניזהר מאוד מעבודה זרה. הרי שאין להביא את הביטחון הזה על כל פנים. ואתם אמרו אפילו לדבר מצווה, צריך אדם להיזהר, אסור לאדם להיכנס סכנה אפילו לדבר מצווה. דע, כי יש יראה ויש יראה. יש יראה ראויה ויש יראה שוטה. יש ביטחון ויש עוללות. זו התפקרות שאדם קידם. אז הוא מסביר, איך הכלל? כי הנה האדון ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, עשה את האדם בעל שכל נכון וסבורה נכונה, ושינהג עצמו על דרך טוב וישמר מן הדברים המזיקים אשר נראו לאדם של הרשעים. עכשיו, ומי שירצה שלא ינהג עצמו בדרך חכמה ומכיר עצמו סכנות, הנה איזה ביטחון אל העוללות. זו הייתה טענה על אלה שנשארו בגוש קטיף, זה למה הם מסכנים את עצמם. מצד שני, זה היה דין מיוחד של ארץ ישראל, כי ארץ ישראל נכון לסכנה. והנה, מי שנכנס לסכנה, הוא חוטא במה שהוא עושה נגד רצון הבורא יתברך שמו. הקדוש ברוך הוא רוצה שישמור אדם את עצמו, הקדוש ברוך הוא רוצה שנלך בדרך הטבע. ונמצא שמלבד הסכנה מודבד בדבר אשר עולה בדרך הסברה שבירתו, הסכנה ברוך הוא באופן טבעי יכולה לגרום לו נזק. הנה הוא עוד מתחייב בנפשו בקום עשה, בחטא אשר הוא חוטא. ונמצא החטא עצמו בביאו לענש. החטא עצמו שהוא לא נזהר, זה גם מביא לו את העונש.
כולם, השמירה הזאת היא העירה מיוסדת על הגעת, חכמה וסכת, היא הראויה. שעליה נאמר, הרום רע, רע ונסתר, פעמים אמרו שהחכם רואה את הסכנה, אז הוא מתחבא מהסכנה, לא רוצה להיכנס איתו לסכנה. הטיפש לא מסתכל אם יש סכנה, אין סכנה והולך. אנחנו יודעים, יש, אני אתן לך דוגמה, יש הרבה אנשים, אצל הגויים מאוד יותר, אוהבים לנסוע במקומות, לעשות בים להיכנס, לשחות. למשל, תגלות איזה ביש, אם אדם נכנס לבריכה או לים. כן, וזה סכנה? אז אם יש לך מציל, הוא אומר שיש לך דגל כחול, שמותר להיכנס למים, אז אתה נכנס. יש שש אדום, אתה אסור לך להיכנס כבר רחוק, לפי מה שנותן לך רשות. רואים את זה הרבה פעמים בים. יש אנשים שהולכים עם שאין מציל ולא בדקו את החוף, לא כלום, ושם קוראים הרבה אסונות. כן, זה הכוונה, שיש אסור. אם זה מקובל שזה סכנה. חוף בלי מציל זה סכנה ואסור להיכנס. אנחנו כן הלכנו לחוף בלי זה, אבל מה עשינו? שכבנו על החוף, על ה... ממש. מי אוכל את זה? מה? אולי זה סכנה בשבילו או בשבילי, זה לא... הרב מבין מה אני רוצה לומר. צריך ללכת לפי... זה מה שאומר שצריך ללכת לפי מה שה... common sense. ההיגיון הבריא של בני אדם. אם הממשלה כותבת שחוף בלי מציל אסור להתרחץ, זה אסור. זה נקרא שמקובל. לנסוע מהירות של 160 קילומטר לשעה, אסור. אפילו אתה רוצה לנסוע לישיבה, אתה רוצה לתפוס את השיעור או להתפלל בזמן, לא להפסיד את המנחה. כבר אתה רואה את השעון עוד מעט תשקיע, אתה לוקח 160 קילומטר את הרכב, אסור. זה מה שהוא אומר. מה שמקובל שזה סכנה אסור אפילו לא מצווה, אסור לך לנסוע ב-160 קילומטר לשעה, אפילו שאתה צריך תפסיד מנחה. תעמוד בדרך, תתפלל בלי חידור. אין לך סידור הזה, אל תתפלל, אתה לא יכול, תנוס. לא מתכוון. העירה מיוסדת על הנהגת החוכמה והשכל היא הראויה, שעליה נאמר, רום רע רע ונסתר, הוא רואה את הסכנה ונראה. אבל העירה השוטה היא שהיא אדם רוצה לשים שמירות על שמירות, עירה על עירה, ועושה משמרת למשמרתו באופן שיגיע בזה ביטול תורה ולעבודה. אתן לך דוגמה, צריך להגיע למנחה. אז אפשר לנסוע ב-90 קילומטר, כך מותר. 90 קילומטר לפעמים יש מקומות שמותר, 100 קילומטר לפעמים יש 110. אז הוא פחד לנסוע, הוא רוצה לנסוע רק 80, יפסיד מנחה. למה? הוא אומר, אני לא יכול, אני פחד לנסוע מהר. זה לא נכון. אם מקובל ש-90 קילומטר לשעה זה נורמלי, אז אדרבה, תיסע 90, תתפוס את המנחה. What the human being, regular thought of the human being. If the law let you to go 90 kilometers, okay, you miss Minche because you want to go only because okay, you're afraid, okay, okay. You want to go. אם אתה באמת לא יודע לנהוג, אז נכון, זה בסדר. Okay. אתה יודע לנהוג, רק אתה פוחד, אתה אומר 90, זה קצת, אני רוצה יותר. אז זה גם אסור. זה גם אסור. אתה מסביר מנחה. זה מה שכאן אנחנו למדנו כלל חשוב, הוא אומר, זהירות יתר, מקום שלא צריך להיזהר יותר מדי, זה מפריע למצוות גם כן. זה יכול להפריע מאוד למצוות, צריך אדם להיזהר בזה, לא להגזים בזהירות. הנה, להבחין בין שתי העירות מה שחלקו חז"ל ואומרם, איך עד השריח הזה כשאני, מקום שידוע שיש סכנה, כמו שדיברתי איתך, בגוש קטיף, היה שאלה גדולה, לטייל. אני סבור הייתי שאסור לטייל, ובזמן לפני שעזרו את גוש קטיף, היה שם פצצות כל הזמן, לטייל אמרתי אסור. זה קרוב לגז עזה, כן? זה היה בתוך הרצועה. זה
בתוך עזה? לא עזה, בתוך הרצועה, זה קרקי. רצועה כוונה, זה בעזה בלט. היה שם אזור, זה אריאר עזה, היה סכנה. אז אמרתי, טיול בסוף, אבל עבודה זה אחרת. אבל למשל עבודה, אדם הולך לעסק סכנה, אדם עומד למעלה על הגג, על הבילדינג. סכנה, נופלים אנשים ונהרגים גם, זה הרבה פעמים. אבל מה עושים? זה מותר, למה? למה מותר לבנות בית גבוה? אולי ייפול. זה עבודה, פרנסה. זה עבודה. זה עבודה מקובל, שזה כתוב בתורה גם, כי אליו עבודה זה את נפשו, שאדם שעובד, הוא נכנס בסכנות. כי זה נורמלי. אי אפשר לבנות בניינים בלי סכנה. מכיוון שאי אפשר לבנות בניינים בלי סכנה, זה מותר. זה מקובל. לכן אמרתי שאם הייתי נוסע לגוש קטיף לעבודה, ונסעתי לעבודה, נסעתי. טיולים לא. נסעתי בשביל ההכשרים. אז זה בסדר. יש מקומות שעכשיו זה נוגע לשמיטה. כשקונים מערבים, אם אתה לא שומר על השדות, אז הם משקרים. הם קונים מיהודים, שמים את זה בשדה, כאילו אתה חייב להיות שם. אז יש מקומות שזה סכנה. מה עושים? אז היום עושים את זה עם הליקופטרים, שומרים על השדה עם הליקופטר, או עם מצלמות, קמרה, זה לא פשוט. הנה, זו דוגמה שכאן צריך תמיד לשקול מה עדיף, לשמור על השדה ולהיכנס בסכנה בגלל שמיטה, או לוותר על זה, לא לקחת. זה מה שאומר, שאדם צריך עם שכל להשתמש. הקדוש ברוך הוא נתן לנו גם את השכל, זה מה שאומר. גם נתנו את השכל, והשכל צריך להשתמש בזה. באיזה, מתי אנחנו? עכשיו... זה כמו להיות חייל או... חייל, אין לו ברירה, זה התפקיד של חייל, להיכנס בסכנה. כן, או שוטר או משהו כזה. גם שוטר יש לו סכנה, זה גם פרנסה של סכנה. עם הגנגסטרים וה... צריך להיות. הוא נלחם. בלי זה אין חברה. הם מוכרחים להיכנס בסכנה. הקדוש ברוך הוא מתיר. הוא אומר, כי אליו הוא נושא את נפשו. בעבודה, זאת אומרת, תן לו את הסדר, את המשכורת. הוא נכנס בסכנות חיים. אתה חייב לתת את העבודה, את המשכורת. כי הרבה פעמים זה סכנת חיים שהוא נכנס בשבילך. הרבה עבודות יש סכנה. נהרגים, בתאונות עבודה יש הרבה מאוד אנשים שנהרגים. מה עושים? צריך לעשות את המקסימום בזהירות. יש כללים. את החשמל לא נשאר פתוח, אם יש פתוח, לשים סלוטייפ על החשמל פתוח, לא לעבוד עם חשמל פתוח. עם ארק, צריך הזרם, כן? כל מיני דברים. זה מה שאומר. דברים הגיוניים אתה חייב להיזהר. אתה מה שאמר דרך. אם אחד רוצה לנסוע ב-40 קילומטר בגלל שהוא פוחד והוא יודע לנהוג, אז זה לא במקום. תיסע יותר מהר, תבוא למנחה. טוב, אז טוב, אז אנחנו... יש לי שאלה, אני יודע שזה קצת טיפש אולי. באופנוע, בעל לאופנוע, מותר? אם הוא נוסע נורמלי, כן. הבעיה הגדולה של אופנוע, שמנסים כמו משוגעים. אני ראיתי אותם, במקום לנסוע ישר, ראיתי אותם נוסעים ככה. אז הוא נופל, בקלות הוא נופל. אז הוא יכול להרים. הוא נוסע מהר מאוד, וגם הוא רוצה בין המכוניות. כן. לא, מי שנוסע בסדר, כן. זה המטרה של האופנוע, עכשיו הוא יכול... תלוי איפה. אבל כשהוא נוסע במהירות בתוך המכוניות, זה מה שדיברנו פה. מה שנקרא הגיוני מותר, מה שלא נקרא הגיוני אסור. מה שנחשב אצל בני אדם סכנה זה אסור. עוד נמשיך בעזרת השם בלי לדעת.